אני אקרא שלושה שירים, קיץ בעונה אחרת. אז כשפתאום הופיע קיץ בעונה אחרת, מצאנו מילים חדשות שלא היו לנו קודם, וחזרנו עליהן בקפידה, ממששות את הבטנה הרכה של כל יצור והברה, כמו נווד שהחלב שהחמיץ בחוסו התחדש על לשונו. וסרטטנו וסיטטנו ואישרנו וחיזקנו ובנינו מחדש בריכוז גדול את בניין האהבה הזה. מאז למדתי הרבה. לשאול במקום לענות, להסס במקום לפסוק, להיחלה שלא מפחד, להסתכל בעינייך ולא באדמה שנסדקה. זה היה יום שבת פשוט ויפה, בחוץ לא הייתה מלחמה והכלב בהה בחלון והחתולים זה בזה. את אמרת שהכי בא לך עכשיו חביתה, ואני חשבתי בחיי אני יכולה לחיות ככה לנצח. האומץ לחולין, ללאה גולדברג. אני מדברת איתך הרבה והמפתיע הוא שאת עונה. איזה אמון יש לי בצורת החיים הזאת, לשמה, ההיראיות הזאת שאיתה אני חותרת לצידך, כמו שחיינית בנבחרת בנות סודית מאוד, שמבקשת להגיע בצלילה עד לשורש העולם ובחזרה לשעת חולין צלולה אחת. השיר האחרון. אל תיתן לבושה לקרוא לך בשמות. אל תאמין לה כשאתה עזוב והיא באה, לפני שהאור הראשון גוהר על הגוף, מתוח כמו אור טוף ופגיע, אל תרשה. טוב, תודה רבה לכם. תודה. תודה רבה לכם, תודה שבאתם, תודה לסטודנטים בסדנת שירה, בסדנת פרוזה, יישר כוח, והחוברת, אוטוטו. תודה.